שלום, יום מספר 5 היום במסע שלי לתעד עבורכם בווידאו את בניית המייקר ספייס. המייקר ספייס הוא מרחב וירטואלי שבו כל אחד, במיוחד בעלי עסקים, בעלי רעיון עסקי, בעלי פשן שרוצים לקחת את הידע שלהם ואת החלומות שלהם ולתרגם אותם לנכסים דיגיטליים, אוטומציות, קהל, עוקבים גדול שיכול לעזור להם להביא את המתנות שלהם לעולם ולעזור לאנשים, באמת לעזור לאנשים בכל התחומים. אז היום החמישי, אני פשוט קצת גאה בעצמי שחמישה ימים ברצף אני מתעדת את המסע הזה. יש בו עליות, יש בו מורדות, יש בו שדים שאני פוגשת, הרבה פחדים שאני מתמודדת איתם, הרבה מחסומים, הרבה מחשבות מגבילות, מקטינות, הרבה דפוסים שכבר חשבתי שנפרדתי מהם והם חוזרים והם מכים בכל הכוח, כי בעצם אני עומדת בפני איזושהי קפיצת מדרגה עסקית, אישית, רגשית, רוחנית. אני עושה את הדרך, מתייצבת כל יום, נופלת כשצריך, בוכה כשצריך, מבקשת חיבוק מגיא כשצריך, ואז קמה בבוקר הבא וממשיכה לצעוד, כי אני במסע, אני בשליחות לעזור לכל מי שירצה לעזר בי, לקחת את כל הידע שצברתי ואת כל הניסיון באיך בונים קהל באינטרנט, איך מייצרים מנגנון של הכנסה כמה שיותר פסיבית בעזרת אוטומציות שקיימות כבר עכשיו ומתחת לאף שלכם. רוב האנשים יודעים לעשות את הדבר הזה, מסתכלים ברילס, צפייה פסיבית, אולי פה ושם שולחים איזשהו פוסט שיווקי, אבל זה לא מביא להם, זה לא מביא להם תוצאות, זה לא מביא להם לידים, זה לא מגדיל את אחוז המחירות שלהם, זה לא אפקטיבי, כי אין פה מנגנון סיסטמטי לאורך זמן של בניית מערכת יחסים מעמיקה עם הקהל, קהל שגדל על בסיס שבועי. זה קריטי לי במסע הזה, זה מסע של שנה שבו כל שבוע הקהל שלכם גדל. גם בפייסבוק, גם באינסטגרם אם תרצו, גם בוואטסאפ אם תרצו, גם באימייל אם תרצו. כלומר, כל שבוע יש לי מנגנון של מעקב ודיווח, שבו אתם בעצם נותנים לעצמכם את הדיווח העצמי הזה של האם הקהל שלי גדל השבוע, מה עשיתי, מה עבד, מה לא עבד. זה ממש ממש חשוב. למי אני יכולה לעזור? אז עשיתי רשימה. האמת שהרשימה היא פחות או יותר אינסופית. כל בעל מקצוע, וגם אם אין לך מקצוע ויש לך תחביב שאתה ממש ממש טוב בו, ממש טוב בו, או אפילו לא סופר טוב בו, מספיק טוב בו, כל אחד כזה יכול לצאת לדרך למסע הזה ולקחת את השנה הזאת בביסים של רבע שעה ביום ולייצר הכנסה כמה שיותר אוטומטית שנכנסת לחשבון הבנק שלכם בזמן שאתם ישנים, מטיילים, נודדים בעולם, עושים יוגה או עושים כלום. אז מוזיקאים יכולים להיעזר מאוד מאוד. מוזיקאים, זה די מדהים כי הבעל שלי מוזיקאי, אז אני מסתובבת במעגלים האלה. אתם כישרוניים, אתם יושבים, אתם מתאמנים שעות, אתם קיבלתם מתנה מהיקום להשתמש במוזיקה שלכם כדי להביא הרבה הרבה שמחה, אושר וריפוי לעולם, אבל העולם לא יודע שאתם קיימים. כלומר, חוץ מהמעגל הפנימי, אף אחד לא יודע שאתם פה. אז איך בדיוק המוזיקה שלכם אמורה להביא ריפוי ויופי לעולם, אם העולם לא יודע שאתם קיימים? יש לכם יכולת, צעד אחרי צעד, בביסים קטנים, להביא את עצמכם, להביא את המתנה שלכם, לייצר מצב שמכירים אתכם ומתחברים אליכם, וברגע שהם מחוברים אליכם, אנשים כנסו לאוטו ויבואו להופעות שלכם, כי הם כבר מחוברים, הם מעורבים, הם כבר engaged איתכם בתהליך. מטפלים ויועצים, אנשים עם יכולות ריפוי
מדהימות. מטפלי ריקי, מטפלים רגשיים למיניהם, מדריכות הורים, מדריכות זוגיות, יועצים, מטפלי קרניו סייקרל, שיאצו, אפילו מורים ליוגה, מורים למדיטציה. קיבלתם מתנות מהיקום, אבל אנשים לא יודעים שאתם קיימים. בואו ניקח את המתנות האלה, אתכם ואת המתנות האלה, ונחבר אתכם עם האנשים פה שנמצאים בסבל וצריכים אתכם. ולאט לאט לאט השנה נייצר את החיבור הזה. את החיבור הזה שבו אתם, שאנשים צורכים מכם את המתנות שקיבלתם, וחיים חיים מאושרים יותר בעזרת זה. ואתם לא רודפים אחרי הלקוח הבא, אלא אנשים עומדים אצלכם בתור לפגישות אחד על אחד, זה יכול להיות גם עם קואוצ'רים, או יותר טוב מזה, אתם לוקחים את המידע ואורזים אותו כחבילה מוקלטת שניתן לרכוש אותה. שווה, במחיר שווה לכל כיס, כלומר, אם מישהו לא יכול לשלם לכם את ה-300, 500, 1,000 שקלים לפגישה, הם יכולים לרכוש קורס ב-150, 200 שקלים. והקורס הזה שמוקלט, אפשר למכור אותו בלי סוף, באמת, או מועדון מנויים שתיצרו עבור אנשים שיש להם בעיה מסוימת שיש לכם יכולת לעזור איתה. אוקיי, מטפלים, יועצים, קואוצ'רים, רואי חשבון ועורכי דין, מקצועות מאוד מאוד בסיסיים. כן, יש לכם את הקהל שלכם הלוקלי סביבכם מפה לאוזן, זה טוב ויפה, אבל אפשר עוד. יש לכם יכולת לצמוח בצורה די אקספוננציאלית ודי אינסופית, אם תמצאו את האומץ לצאת לעולם. אני רוצה לתת התייחסות לנושא של החשיפה באינטרנט. אז באינטרנט, איך שהדברים עובדים, זה שאתה צריך לצאת מאזור הנוחות שלך, וכמו שאני פה, להדליק את המצלמה ולדבר, לדבר את הדבר, את המתנה שלך, את המתנה שלך, ולהתעלם מהקולות שבראש אומרים, אוי, התספורת שלך נראית לא מוצלחת, אני באמת לא מרוצה ממנה. אני אומרת לכם, או להגיד, וואו, את העלית במשקל, רואים את זה, איך תסתירי את זה במצלמה. או להגיד, יש לי קמטים, או יש לי חצ'קונים, או אני נראית יפה, או אוי, החולצה פה לא כך מגועצת. צריך לעשות את העבודה הפנימית, כי לקהל שלכם לא אכפת. אני לא חושבת שבאמת אכפת לכם, יש לי קמטים או לא, יש לי שיער לבן או לא, אם השיער שלי קופצני או לא, אם החולצה שלי פה מגועצת או לא. אתם רוצים את העזרה, אתם רוצים את הטרנספורמציה. יש לכם קושי, במקרה שלנו זה קושי כלכלי אולי, קושי להשיג לקוחות, קושי בתקיעות, קושי בתחושה של אני רודף אחרי השקל הבא, קושי בתחושה של אני נותן שעות תמורת שקלים. ומה שאתם רוצים ממני, במקרה הזה לצורך העניין, אני הקייס סטאדי שלכם, זה את הפתרונות. וכמה שיותר מהר, כמה שיותר מהר, אתם רוצים תוצאות ואתם רוצים אותם בשקלים, אם אפשר בדולרים. אז צריך למצוא את האומץ, להתייצב מול הקהל שלכם, לא ממקום של זילות, לא ממקום של להיות אוטוריטה, לא. ממקום של נתינה. ממקום של להפסיק לחשוב על בלופים, על איך אני נראה, על איך אני שמה, על זה שיגידו שאני חופרת, על זה שיגידו שאני נשמעת עילגת. לא. להתייצב ולהגיד, יש שם מישהו שעכשיו צריך לשמוע את מה שיש לי להגיד. יש שם מישהו שנמצא במקום הכואב והקשה והנמוך והחשוך שאני הייתי בו לפני 10 שנים. יש לי איך לעזור לו, ואני מתייצבת לעזור לו, אני פה. ואני רוצה לעודד אתכם, ובמסע הזה שלנו, אני עודד אתכם להתייצב ולתת את המתנות שלכם. חלק מהם ניתן בחינם, חלק מהם נערוז ויהיה להם תג מחיר, ואנחנו לא נתנצל, כי יש לנו יכולת אמיתית לעזור לאנשים, ואנשים ישלמו בשמחה, אבל לא כקהל קר, רק אם תבנו איתם את הריליישנשיפ, את המערכת יחסים הזאת שתאפשר להם לפתוח את הארנק ולרכוש את הפתרון שאתם מציעים, ולהגיד, וואו, היא נותנת כל כך הרבה.
בשביל כל כך מעט. גם אם זה 1,000 שקלים שאתה גובה על תוכנית, גם אם זה 5,000 שקלים, גם אם זה 10,000 שקלים. ברגע שיש את החיבור הזה, הכסף הוא כמעט חסר משמעות בסחר הזה בינינו. כי בעצם אני כמומחית נותנת לכם ערך, ואתם משלמים בשקלים. לצורך העניין, התוכנית שלי, אני בכוונה בחרתי מחיר שהוא לא גבוה. אין לכם תירוצים. אני לא חושבת שיש כמעט מישהו שלא יכול לשלם את העלות של התוכנית. למה? כי היו ימים שאני לא יכולתי לשלם. וחשוב לי מאוד שכל מי שצריך וכל מי שלא עצלן, כל מי שחרוץ, כל מי שנחוש, כל מי שאומר, תראי לי את הדרך, אני מתיישב לעבוד, שיוכל לעשות את זה, שיוכל לממן את זה. ואני מבטיחה לכם. אני מורה טובה. אני מורה טובה כי עשיתי דרך. אני מורה טובה, לא כי אני מאוהבת בעצמי או משהו כזה, כי עשיתי את כל הטעויות האפשריות. ושילמתי את כל המחירים, ולא בכסף. למדתי המון. אני יכולה לעזור. אני יכולה לעזור. בואו נראה למי עוד זה יכול להתאים. אם אתם בשלנים, אם אתם מנחי סדנאות למיניהם, רופאים, פסיכולוגים, אומנים. אומנים. האומנות שלכם. קיבלתם מתנה לייצר יצירות אומנות. וואו, אני מקנה. אבל אף אחד לא יודע על המתנה הזאת. בואו נביא אותה לקהל שלכם. רופאים, יכול להיות שאתם עבדתם שנים ארוכות בבתי חולים ואתם רוצים לצאת לדרך עצמאית. אף אחד לא מכיר אתכם. בואו נייצר את החיבור הזה ביניכם לבין הקהל שלכם. בואו נייצר מוצרים דיגיטליים. בואו למד אתכם איך אפשר לעשות את זה מהר בעזרת בינה מלאכותית. פחות או יותר כל מקצוע יכול להתאים. עכשיו, מה אני אומרת למישהו שאומר לי, אין לי מקצוע. אין לי מקצוע. יש לי כמה תחביבים שאני טוב בהם. אני חושב שאני יכול ללמד אותם. אני צריך את הכסף עכשיו. אין לי עכשיו כמה חודשים בביסים קטנים של 15 דקות להתקדם לאט לאט. ולכם אני אומרת, יש לכם יכולת אמיתית להרוויח כסף בדיגיטל החל מעוד 3 ימים. לגמרי, אני עשיתי את זה. יש לכם יכולת להפוך לפרילנסר בדיגיטל ואני יכולה להראות לכם את זה די מהר. ולהשיג את הלקוח הראשון עד שבוע הבא. ואת הלקוח השני כמה ימים אחריו. זה אפשרי. יש כל כך הרבה אפשרויות להפוך לפרילנסר בדיגיטל. אבל אתם צריכים לבחור שאתם לא מבזבזים את הזמן יותר. אתם לא נותנים לעוד יום לעבור ועוד יום לעבור בעסק מדשדש או בחיפוש עבודה. אתם יודעים, אני חברה בקבוצת הייטק של נשים. נשים עוזרות לנשים, משהו כזה. לא יאמן. יש שם נשים שחודשים ארוכים, 7 חודשים, 8 חודשים, חצי שנה, שולחות עוד קורות חיים, עוד קורות חיים, עוד קורות חיים. אין תשובה. מדי פעם, רעיון פה, רעיון שם. למה? למה? אתם צריכות את הכסף? יש לכם חשבונות לשלם, נכון? שכירות? אתם לא רוצות לחסוך קצת? אתם לא רוצות לקנות נדלן? כלומר, יש לכם יכולות. אתם כנראה נשים משכילות. תביאו את היכולות שלכם, ובואו נמצא את הקהל שצריך אותם. זה מה שאני יודעת לעשות. תביא לי את היכולת שלך. תביא לי את התחביב שלך, תביא לי את המקצוע שלך, ובוא נמצא את האנשים שצריכים אתכם, ונייצר את החיבור הזה, זה הכל, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מצד אחד בונים את הבית הדיגיטלי לקהל שלכם, ומצד שני אנחנו מתחילים לייצר מוצרים, שירותים, וכמה שיותר אוטומציות, שמוכרות,
שאתם ישנים. אוקיי, עדכון איפה אני נמצאת במסע. היום היום החמישי, יום ראשון מתחיל מחזור ראשון של המייסדים. יש לי מייסדת אחת באופן פורמלי, יש לי עוד שתיים שמתעניינות. היעד שלי זה שלושה מייסדים ראשונים ביום ראשון הקרוב. בואו נראה אם אני אצליח לעשות את זה. אחד האתגרים במחירות ובמיוחד איתנו אנשים זה הסגירה. וגם אני לפעמים מוצאת את עצמי ככה מגיעה לקו הסיום ולא סוגרת. וזה אחד היעדים שלי. היום, סוגרת. מתעניין, סוגרת. מתעניינת, סוגרת. לא להשאיר קצוות פרומים. לדבר את הדבר. להסביר מה התוכנית, להסביר מה אני מוכרת, להסביר מה הטרנספורמציה שהם יקבלו, ולסגור. כן או לא החלטי, לא להשאיר את זה באוויר. וכמובן לייצר urgency, לייצר איזושהי תחושה של הרכבת הזאת עוזבת. וה-urgency, הדחיפות שאני מייצרת היא יום ראשון. מחזור ראשון של המייסדים יוצא לדרך. אתם רוצים להיות בו? יש יתרונות ויש חסרונות להיות במחזור ראשון. היתרונות, אני מחוברת אליכם. אני שם לוודא שאתם מצליחים. ברמה יותר עמוקה מאשר אני אוכל לעשות כשיהיו 50-100 או 50,000 רשומים לתוכנית. אני לא אוכל לעשות את זה ככה. היום אני מחוברת אליכם. היום אני קשובה. יש לי את הקיבולת ואת היכולת לעקוב אחרי ההתקדמות שלכם ולהיות שם ברמה הרבה הרבה יותר צמודה. המייסדים זה היתרון. החיסרון של המייסדים, שבעיניי הוא לא כזה חיסרון גדול, זה שהתוכנית נבנית תוך כדי תנועה יחד איתכם. יש איזשהו בסיס, אבל הוא נתון לשיפור ולפידבק שלכם. וכן, ויש גליצ'ים תוך כדי תנועה, זה בכל זאת אוטומציות. ואני פחות משויפת, פחות פוליש, פחות מלוטש. אני בונה את זה תוך כדי תנועה, בזמן שאתם עוברים את החודשיים הראשונים, אני ממשיכה לבנות את הבאים בתור. אז אני בצורה מאוד אותנטית אומרת, זה אנחנו בשלב המייסדים. אני רוצה אתכם כמייסדים. אני רוצה כמה שיותר מייסדים. אני רוצה לעזור לכם לייצר את ההצלחה. אני רוצה שתגידו לי שהעוקבים גדלים כל שבוע. אתם לא תגידו לי, כי אני בודקת את זה במנגנון האפליקציה שנעבוד בה. אני רוצה שתדווחו לי על כסף שנכנס, לידים שמגיעים ולקוחות שרודפים אחריכם במקום שאתם תרדפו אחריהם. אז מה צריך מבחינת ציוד? כמעט כלום. אני ממליצה למסע הזה להיעזר במיקרופון. זה כלי מאוד שימושי, הסאונד, האודיו שלכם שאתם מדברים, הוא מאוד מאוד חשוב, חשוב שהוא יהיה כמה שיותר חד, נקי, נעים באוזן, עם מינימום הפרעות. לי לדוגמה יש הפרעות מלמעלה, קצת, לא הייתי קוראת להם הפרעות, הם פשוט רעשי רקע של הילדים, אני אם לשישה, אז ביקשתי מהם לסגור את החלון, ומה ששומעים, שומעים, הכל בסדר. זה מסע של היפרדות מהפרפקציוניזם, חד משמעית. אחת החולשות, אני לא רוצה להגיד אחת המחלות, אחת החולשות ברוב התלמידים שלי, שאני עובדת איתם, זה המרדף אחרי הפרפקציוניזם. הכל צריך להיראות מקצועי, מלוטש. אני לא אצא לעולם עם משהו שלא נראה מקצועי, שלא נראה מלוטש. וואו, איזו טעות. איזו טעות. גם אני הייתי שם לפני 10 שנים. ניסיתי ליצור את המוצר המושלם בחדרי חדרים. יצאתי איתו לאוויר העולם מקצועי, מלוטש. אחלה קורס להורים. אף אחד לא קנה. למה? כי כשאתה בונה משהו בסוד, בחדרי חדרים, אף אחד לא יקנה. זה יכול להיות הקורס הכי טוב בעולם. אנחנו מנסים לייצר מה שנקרא MVP, Minimum Viable Product.
את המוצר המינימלי שהוא מספיק טוב להוציא אותו לעולם ומספיק טוב להראות אותו לאנשים כדי שהם יוכלו להתחיל ראשית להירשם, להצביע עם הארנקים שלהם ושנית לצאת לדרך ולתת לנו פידבק ולעזור לנו בבניית המוצר. אנחנו בונים עם האנשים שלנו, אנחנו בונים עם העוקבים שלנו, לא לבנות בחדרי חדרים. אז מיקרופון, הייתה לי שם למעלה מנורת, כמו מנורת טבעת, אני משתמשת בה, זה עוזר, לא חובה. אור יום זה המתנה הכי גדולה שלכם בצילומים שלכם. אני לדוגמה יושבת בסוכה בצל, כי פשוט השמש כל כך חזקה וכל כך בהירה, שזה פשוט מסנבר אותי, אבל אתם יודעים, התאורה הזאת היא מספיק טובה. אני לא צריכה תוספות, זה תאורה מושלמת. תאורה מושלמת, סאונד מספיק טוב, זה כל מה שצריך. הפוטנציאל של להרוויח כסף בעזרת זה הוא באמת אינסופי. אין לזה תקרה. אין לזה תקרה, אבל יש לכם מה ללמוד. ומי שנכנס למסע הזה צריך להגיע ממקום צנוע. אתם יודעים, חלקכם אומרים לי, כן, אבל אני יודע, אני עשיתי קורס כזה, ואני עשיתי קורס כזה, ואני כבר יודע, אני בא יודע, כאילו, מה כבר תלמדי אותי? אז אתם יודעים, אתם לא עושים, אתם לא עושים. למה? כי זה מאוד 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 קשה לעשות. זה מאוד קשה ליישם. יום אחרי יום, אחרי יום, אחרי יום, זה בודד. זה קשה, זה דורש כוח רצון, זה דורש רצון להילחם בשביל החלום שלכם, זה דורש איזושהי יכולת התמדה, זה דורש איזשהו חזון שאתה נצמד אליו, זה דורש עבודה פנימית של לשבור את התקרות זכוכית ולנפץ את המחסומים, וזה קשה. אז אתם יודעים, אתם נרשמים לעוד קורס ועוד קורס ועוד קורס, חלקכם כבר יודעים קנווה, אתם יודעים לבנות קורס דיגיטלי, חלקכם יודעים על רשתות חברתיות, על קבוצות וואטסאפ, שיווק בעזרת וואטסאפ. אתם יודעים, אבל אתם לא עושים. ואם גם את או אתה יודעים ולא עושים, זה המקום שלכם. בואו למייקר ספייס, פה אנחנו עושים. אנחנו עושים ועושים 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 ו... זה היעד שלנו. ואני, אחד החוזקות שלי, אני ביצועיסטית על חלל. קיבלתי את זה מאמא שלי. אמא שלי היא באמת האלה של הביצועים. היא ניהלה צוותים, היא עבדה בצ'ייס מנהטן בנק, כאחת המתכנתות החלוצות משנות ה-80, 1980, היא הלכה ללמוד תכנות אולי קצת אחרי, הייתה מהחלוצות בעולם התכנות, היא ניהלה צוותים בכל העולם, הייתה עושה...